שבעיה ספציפית ומצדיקה ברור, סליחה, מצדיקה ברור, אבל היא לא במרכז הדיון היום, עם כל הכבוד. ואחת מהבעיות הספציפיות, אנחנו חייבים לדבר, אדוני היו"ר, היום על נמלי ישראל, איך פותרים את הבעיה באמת בגדול. ויש לי הצעה פשוטה ביותר, ואם אני אמשיך לעסוק בנושאים כרגע חשובים, לא נעסוק בעיקר. אני מאוד מציע שנעסוק בעיקר. אני מציע שנעסוק בנושאים המרכזיים, סליחה אדוני היו"ר, משום שאני חושב שיש לי פשוט הצעה פשוטה מאוד, שתבוא לנו את התשובה המכלילה והכוללת, איך אנחנו פותרים את בעיית נמלי הים, אם אנחנו מוכנים להתרשה לי, אדוני, רק 2-3 דקות בלבד. תראו לי, בשנת 2003 היה ראש הממשלה כיום שר האוצר, והוא פתח בחזון נמלי ישראל. הוא האמין שההפרטה היא התשובה. ההפרטה לא הצליחה, אבל היא היוותה את התשתית לאחר מכן, שאפשרה לנו להקים נמלי ים פרטיים. נמלי הים הפרטיים כיום, SIPG, הנמל השני בחיפה, נמל הדרום באשדוד, הם בעצם הנמלים הקיימים החדשים, שהם תורמים תרומה עצומה לתפקוד של הנמלים. עבודת המחקר שלפניכם, בלי להיכנס לכל הפרטים, אומרת שני דברים ברורים. תפקוד הנמלים קשור ליוקר המחיה וצריך לשפרו. עכשיו אני אומר לכם באחריות מלאה, אנחנו יכולים להגיע לפתרון מלא של נמלי הים על פי החזון של שר האוצר בזמנו בשנת 2003. עברנו 20 שנה, דרך ארוכה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות, אדוני היו"ר, זה לדרוש משר האוצר ושרת התחבורה שיעשו את עבודתם. מה הכוונה יעשו את עבודתם? שכל הרציפים שיש לנו היום, שהם נכסי מדינת ישראל, שאנחנו נאפשר תפוקה מלאה בכל רציפי הים. לא יכול להיות מצב, כפי שאתה עצמך אמרת, כבוד היו"ר, שאנחנו לא ניתן עדיפות ברורה לצרכן. יש לנו רציפים קיימים, הם הנכסים של כולנו. למה אנחנו לא מפעילים את כל הרציפים האלה, 7 ו-8 בחיפה? למה אנחנו לא מרציפים 28 באשדוד? שכל מה שצריך היום לעשות, שר האוצר שיש לו הרבה ניסיון בנושא התחבורה והנמלים, הוא גם כתב על זה עבודות חשובות מאוד, גם שרת התחבורה הנוכחית, יכולים היום בהחלטות ברורות לפתוח את כל הרציפים. חני צריכה לשתף פעולה, אנחנו נשתמש בכל הרציפים שיש היום בישראל, ואנחנו גם נאפשר תחרות אמיתית והוגנת בין כל הנמלים הקיימים. הבנתי. זהו הפתרון האמיתי. רגע. מבלי שנצטרך להיכנס לכל הוויכוחים האלה ואחרים. יש מישהו ממשרד המשפטים פה? משפטים אין, אבל... משרד האוצר, מה המשמעות... איציק, תתקרב. בואי, איציק, בואי. מה המשמעות המשפטית